שיש לפנינו עוד, זה אפשר את מצוות קידוש החודש. מצוות קידוש החודש, יש פה שני דברים, בעמוד, מעמוד 55, 56, 59, שני דברים, זה גם של הרמב"ן וגם של הרמב"ם. הרמב"ן מפורסם וחוזר על עצמו בפעמים רבות, רמב"ן אוהב ארץ ישראל גדול היה, ובסופו של דבר עלה לארץ, זה גם נקבר בארץ, בקרב קבר הרמב"ן, ידוע, עלה לארץ ונקבר בארץ. ובמה אוהב ארץ ישראל? הרמב"ן לאורך כל הדרך, באיזה 4 או 5 מקומות בתורה, מפרש את ארץ שהקדוש ברוך הוא רואה אותה, והיא, למשל, מתחיל מאברהם אבינו, שבאברהם כתוב, כאשר הוא אומר לעבד אברהם, הפסוקים משתנים. והשביעך, הפסוק הראשון הוא, והשביעך בשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ. אשר לא תיקח אישה לבני ולא תקנני. אז העבד שואל אותו, מה אם לא תובע אישה ללכת אחריי? אז אומר לו אברהם, אלוקי השמיים אשר הצילה אני מבית אבי. והוא לא אומר אלוקי הארץ. מדוע? כי רק מאז שאברהם אבינו הכיר את בוראו, הקדוש ברוך הוא נעשה אלוקי הארץ. אלוקי הארץ, הכוונה אלוקי ארץ ישראל. אז כאשר אברהם אבינו יצא מאור כסדים, אז הוא היה רק אלוקי השמיים, אומר הרמב"ן. ולכן אברהם מדייק, התורה מדייקת בלשונו של אברהם, אלוקי השמיים אשר הצילני, אבל והשביעך באלוקי השמיים ואלוקי הארץ אשר לא תיקח אישה לבני. כי הקדוש ברוך הוא יורד לארץ. זה דבר גדול של הרמב"ן. גם בפרשת והיה עם שמוע, בדברים פרק י' א', פרשת והיה עם שמוע, גם שם אומר הרמב"ן, מביא את המדרש, שגם רש"י מביא אותו, אבל הוא מפרט אותו יותר. המדרש אומר, על מה בנוי המדרש? על והיה עם שמוע. איך והיה עם שמוע נחלק? עכשיו, מורה לתנ"ך משעמם. מה המורה לתנ"ך המשעמם אומר דבר ראשון? חלק את הפרק לחלקים. מכירים את איזה מורים מתנך? זה הכי מעצבן תמיד, מחלק את תתחיל ללמד, מה אתה, זה, תחלק את הפרקים. אז אני חושב מורה לתנך משעמם, וחלק את והיה עם שמוע לחלקים. לכמה חלקים מתחלק והיה עם שמוע? ל3 חלקים. היה, אם שמוע תשמוע על מצוותיי, זה חלק ראשון. החלק השני, שמרו לכם, פן יפתה לבבכם, וזכרתם עבדתם אלוהים אחרים, והחלק השלישי, ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם, אבל זאת אומרת, צוויתי אתכם, תשמעו, הזהרתי אתכם, ישמעו לכם בנפתי לבבכם, זה החלק השני, החלק השלישי, תזכרו את שני התחומים האלה, ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאות על ידכם, תזכרו את שתי העזרות האלה, העזרה לשמור, והעזרה שמה יקרה אם חלילה לא תשמרו, כן. אז המדרש אומר, מדרש שגם רש"י מביא אותו וגם הרמב"ן מביא אותו. יש לי פה עוד חוברת אחת, מי שרוצה יכול לזכות בה. אולי העמודים, אולי זה בדפוס הקודם, אבל בסדר, אפשר. אני לא בטוח שזה בעמוד 55, אבל בכל אופן זה מדירה רמב"ן ארץ ישראל לעם ישראל. אז המדרש אומר, המדרש מחבר, הפסוק האחרון בחלק השני. מה הפסוק האחרון? ישמרו לכם ונפתה לבכם, וסחתם עבדתם אלוהים אחרים, שתחוויתם להם, וחרף השם בכם, ועצר את השמיים ולא יהיה מטה, אדמה לא תיתן את יבולה, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה אשר השם נותן לכם. ושמתם את דברי אלה על לבבכם, הפסוק, נרשום את הפסוק האחרון והפסוק הראשון, יש לנו חלק א', עוד פעם, חלוקה, חלק א', והיה עם שמוע, א', והיה עם שמוע תשמעו, חלק ב', ישמרו לכם, פן יפתה לבבכם וכולי, וחלק ג', ושמתם את דברי אלה, ושמתם את דברי אלה. זה חלק ג'.
אבל הפסוק האחרון ב זה ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה אשר השם אלוקינו לכם, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה וכולי, שזה בעצם הביטוי הוא גלות, אם לא תשמרו יהיה גלות, ושמתם את דברי אלה על לבבכם. אומר המדרש, מחבר את שני החלקים, זה אומנם החלק האחרון, בחלק, הפסוק האחרון של שייך לחלק ב' ואחר כך מתחיל פרגיל, אבל המדרש מחבר את הדברים ואומר, ישמרו, ישמרו לכם, תזכרו, גם כשתהיו בגלות, גם בגלות, הניחו תפילין, עשו מזוזות. מזוזות. הניחו תפילין, עשו מזוזות. ושמתם את דבריי אלה על לבבכם ועל נפשכם. הניחו תפילין ועשו מזוזות, גם כשתהיו בגלות. מדוע מהקשר, מהסמיכות כאילו בין שני הפסוקים. ועל זה נאמר, המדרש אומר, הציבי לך ציונים, שימי לך תמרורים. משל, למלך שכעס על אשתו, גירש אותה מהבית, אבל אמר לה, תשמרי על עצמך יפה, כדי שביום שאני אחזיר אותך, את תהיה יפה ומוכנה לבוא ולהיות במלכות. טוב, לא כל כך נעים, מלך גירש את אשתו, זה לא בדיוק הקטעים הנעימים לנו היום, אבל הקדוש ברוך הוא גירש אותנו, נכון, הגלות גירש אותנו. אז מזה מסיק רמב"ן, הוא אומר, מה זה, גם כשתהיו בגלות, הניחו תפילין, עשו מזוזות, מה אתה חושב בגלות, הניחו תפילין, עשו מזוזות, מה השאלה? הרי הניחו תפילין, עשו מזוזות, זה לא מצוות התלויות בארץ, אז למה לא? אומר הרמב"ן, מכאן ראיה, שעיקר קיום המצוות בארץ ישראל. גם כשתהיו בגלות, הניחו תפילין, עשו מזוזות. אז אמנם, יש מי שמנסה לטעון שבמדרש היה כתוב גם בגלות, היה כתוב, הניחו תפילין, עשו מזוזות. היה כתוב זה, אבל זה לא הניחו תפילין, עשו מזוזות. זה הייתה, והפרישו תרומות ואסרו מעשרות. קונץ. כן, זה אומר, גם בגלות קיימו מצוות התלויות בארץ, אבל במצוות הרגילות אין חילוק. בנו של החפץ חיים היה אמר בשמו, שהחפץ חיים אמר שמצווה שמקיימים אותה בארץ, היא שווה כמו 20 פעם מחוץ לארץ. אני זוכר שהרב ציוד הזצל היה מביא לנו את זה, והיה אומר, צריך לעשות חשבון, למה החפץ חיים אמר דווקא 20? טוב, לא, בדיוק, לא הגענו אף פעם לחשבון, איך לעשות חשבון, אבל 20, שווה מצווה בארץ, לא מצווה תלויה בארץ, מצווה רגילה, אני חוץ מיני עושים את זאת. אז שזה הפשט, גם רשי אומר ככה, גם הרמב"ן אומר ככה, זה ברור. אז זה קונץ כזה כדי לסתור את רשי והרמב"ן. אבל המצוות, עיקר התורה היא בארץ ישראל. ויש עוד כמה וכמה מקומות שהרמב"ן מזכיר שעיקר התורה בארץ ישראל ולא בארץ, אלוקי הארץ, כך הוא נקרא. אז אפשר לקרוא בזריזות ככה את הרמב"ן, זה רמב"ן ארוך מאוד, נראה כמה נקרא. ותטמא הארץ ויפקוד עוונה עליה. על מה זה נאמר? זה נאמר בפרשת עריות. בפרשת העריות, כאשר התורה אוסרת, ויקרא י"ח, ותטמא הארץ ותקיא הארץ את יושביה. החמיר הכתוב בעריות בעבור הארץ, שתטמא בהם ותקיא הנפשות העושות. והנה העריות, חובת הגוף, אינם תלויות בארץ. זאת אומרת, למה חמור גילויי העריות בארץ ישראל יותר מאשר בחוץ לארץ, חובת הגוף? אבל סוד הרבה כתוב שאמר, בהנחל עליון גויים מפחידו בני אדם, יצב גבולות עמים למצווה בני ישראל כחלק השם עמו, והעניין, כי השם הנכבד ברא הכל, ושם כוח התחתונים בעליונים, ונתן על כל עם ועם בארצותם לגויים, כוכב ומזל ידוע, כאשר נודע בהצטגנינות. זאת אומרת, לכל הגויים יש מזל ידוע שהוא מושל, הוא מדריך, מנהיג את הגויים, וזהו שנאמר שחלק השם אלוקיך אותם לכל העמים, כי חלק לכולם מזלות בשמיים. וגבוהים עליהם, מלאכי עליון, נתנם להיות שרים עליהם, כעניין שכתוב, ושר מלכות פרס, עומד לנגדי. זאת אומרת, יש שר, שרו של עשיו, שר מלכות פרס עומד לנגדי, וכתוב יחסי, והנה שר יוון בא, ויש שרים, ונקראים מלאכים. והנה, זה נכון לגבי מי...
לגבי הגויים, אבל זה לא בעם ישראל ולא בארץ ישראל. והנה השם הנכבד הוא אלוקי אלוקים, אדוני אדוני בכל העולם, אבל ארץ ישראל אמצעות היישוב, הנה חלת השם מיוחדת לשמו, לא נתן עליה מן המלאכים קצין שוטר ומושל, בהנחילו אותה לעמו המייחד שמו, זרע אוהביו. וזה שאמר, ויתן לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. תן סגולה, כי לי כל הארץ. וכתיב, ייתן לי לעם, אנוכי אין לכם לאלוהים. ולא שתהיו אתם אל אלוהים אחרים כלל. אז מי זה האלוהים האחרים? אלוהים אחרים זה שר של פרס, שר של אסף, שר של יוון, שר, זה אלוהים אחרים, בשבילם זה אלוהים אחרים, אתם לא תחת אלוהים אחרים. הנה, קידש השם היושב בארצו בקדושת האריות, על פי זה, בחוץ לארץ, לכן הוא מתרץ, איך הרמב"ן מתרץ את הקושיה על יעקב אבינו, שנשא שתי נשים, איפה הוא נשא אותם? בחוץ לארץ. אומר, נשא שתי אחיות בחוץ לארץ, את לאה ואת רחל. איך הוא נשא שתי אחיות? הרי זה איסור עריות. אומר הרמב"ן, נראה את זה בהמשך. פה הוא מפרט הרבה מאוד, שהוא יפקוד. כן, אז לפני כן, עוד, כאן הוא מסביר עוד פרשה. וזהו שנאמר, אני קורא בעמוד 56 בעמודה השנייה, וזהו והשם הנכבד יתברך אלוקי אלוקים בכל העולם, אלוקי ארץ ישראל שהיא נחלה, נחלת השם. וזהו טעם וזנה וכולי, כן, וזהו שנאמר במלאכים ב', אותו, אם אתם רואים איפה הפסקאים מלאכים ב', לא ידעו את משפט אלוהי הארץ, וישלח בהם את האריות, והם אינם ממיתים אותם, כאשר אינם יודעים את משפט אלוהי הארץ. אז איפה זה היה? הקוטים, איפה ישבו הקוטים? פה, בשומרון, ישבו הקוטים, והנה הקוטים לא היו נאנשים בארצם, בעובדם את אלוהים לשלח בהם את האריות. הקוטים האלה עבדו עבודה זרה בארצם, אבל מה עשה המלך בבל? הרי מלך בבל היה מעביר מגלי עם ממקום אחד, מגלי עם ממקום שני, ומחליף את זה כדי לאבד את כל ההתנגדויות, את כל המרץ הלאומי, היה משוחק את המרץ הלאומי על ידי זה ששם אותם במקומות אחרים. אז אומר הרמב"ן, אז למה הקוטים פתאום, הרי אלה שנקראים גרי אריות, מה זה גרי אריות? גרי אריות זה שבגלל האריות הם התגברו, היו יושבים פה והיו האריות אוכלים אותם, אז הם שלחו למלך בבל, אז מלך בבל שלח אליהם חכם יהודי, כי הם לא ידעו את משפט אלוהי הארץ, כך כתוב. והחכם היהודי לימד אותם, כלומר הם התגיירו, אבל התגיירו מאימת האריות. זה גרי אריות באלף, לא אריות בעין. גרי אריות באלף, שהאריות אוכלים אותם והתגיירו, ואז האריות הפסיקו לאכול אותם. אז אומר הרמב"ן, מכאן ראיה, שארץ ישראל היא הארץ הנה השם אלוקי רבה, והאיסורים, גם איסורים שהיו מותרים בחוץ לארץ, אסורים בארץ ישראל, מפני שארץ ישראל זה ארץ מיוחדת, כן, כן. ובבואם בארץ, אני מחזמין שם בבואם, ובבואם בארץ, בארץ השם, ועשו שם כמעשיהם הראשונים, שלח בהם האריות הממיתים אותם, וחד שלנו בספרי, ולא תקיע ארץ אתכם, ארץ ישראל אינה כשאר ארצות, אינה מקיימת עוברי עבירה. בספרי, אין עם מועל נחר שלא שאלו, כן, כן, והנה מאמרה, ועוד מביא מאמרים אשר ראינו בכתובות, כן. עוד ועוד, כן. ומזה העניין הזה, הנה כאן אנחנו קוראים את מה שכתבתי על הלוח, ומזה העניין הזה, מין העניין הזה, אם רואים את הפסקה, שוב, בחוברת הזאת, בעמוד 56, ומנענן הזה אמרו בספרי, ועבדתם מהרה, אבל פי שאני מגלה אתכם מן הארץ לחוץ לארץ, היו מצוינים במצוות שתחזרו, לא יהיו עליכם חדשים, אשר לאבדון שכעס על אשתו, שהנחה לבית אביה, אמר להם, מתקדש, מתקשב בתכשיטים וכו'. והנה, הכתוב שאמר, ועבדתם מהרה ושמתם את דברי אלה, שני הפסוקים מבעיה עם שמוע, אינו מחייב בגלות, אלא בחובת הגוף, כצילין ומזוזות, ופרשו בהם כדי שלא יהיו חדשים אנכים שתחזרו, כי עיקר כל המצוות ליושבים בארץ השם, ולפיכך אמרו בספרי, וירשתם אותה וישבתם בה וכולי, ישיבת ארץ ישראל שקולה כנגד המצוות, ואחרון על יעקב אבינו, וזוהי מצוות יעקב אבינו, לביתו, ולכל אשר עמו, בשעת ביאתם לארץ, הסירו את אלוהי הנכר שבתוכם התארו. זאת אומרת, משמע מזה, מה אומר הרמב"ן, שיעקב אבינו הלך, עם עבודה זרה,
היו במחנהו של יעקב, עובדי עבודה זרה, הסירו את אלוהי הנכר. אז איך הוא הרשה להם? כי זה היה חוץ לארץ, אומר הרמב"ן. הסירו את אלוהי הנכר, מצוות יעקב אלוהים איתו, לכל אנשי יומו, בשעת ביאתם לארץ, ציווה אותם לסלק את אלוהי הנכר. והשם לא לבדו נתקנו עלילות, שמת רחל בדרך בתחילת בואם בארץ, כי בזכותה לא מתה בחוץ לארץ, ובזכותו לא ישב בארץ עם שתי אחיות, והיא הייתה הניסית באיסור האחווה. זאת אומרת, הרמב"ן אומר, למה רחל מתה בכניסה לארץ? מפני שיעקב אבינו עשה שתי אחיות בחוץ לארץ. אפשר לשאת שתי אחיות, בארץ אי אפשר לשאת שתי אחיות. אז אחת הייתה צריכה למות. מי זה אחת? אחרונה. מי זה אחרונה? לאה הייתה הראשונה, רחל השנייה. אז רחל, היא המסרת נפשה. אז אומר הרמב"ן, אבל היא עדיין ילדה, היא מתה הרי בלידתה את בנימין, ונראה שנתעברה מבנימין קודם בואה בשכם, ולא נגע בה בארץ כלל מפני העניין שהזכרנו. אז אומרת הרמב"ן מקשה קושייה, אז איך היא התעברה? אם היא אסורה על יעקב אבינו, אז מרגע שנכנסו לארץ, היא אסורה עליו. אז איך היא התעברה? מאיפה הייתה? היא הייתה מעוברת גם מחוץ לארץ, ונכנסה לארץ, ובאמת, והגיעו, הצליחו להגיע עד שכם, כנראה שהוא זמן קצר בדרך, כן, אמר הנביא וכתב, ובהמשך בעמוד 57, עוד פעם, קושיית הרמב"ן באמצע פסקה שמתחילה וכתב רבי אברהם, ואל תשיב עליי מפסוק מיכאל שרכם. מה הרמב"ן מקשה? אם אמרתי שבארץ ישראל אין שרים, אז איך כתוב מיכאל שרכם? כי הוא שר משרת לבקש חכמים על ישראל. לא שר מלכות וממשלה. מה פירוש? הוא לא המושל לעם ישראל. על אומות העולם יש שרים מושלים, אבל הוא שר להגן על עם ישראל. וכן היה שר צבא, נראה לי יהושע ביריחו, ששר לעניין אחד, אבל הוא לא השר המנהל את עם ישראל, כי מנהל את עם ישראל זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. הרם כי השם שלחו ללחום מלחמותיהם, וכולי. ואין רשות לפרש בעניין הארץ יותר מזה. נו, מה אומר לנו פה הרמב"ן? אין רשות לפרש יותר מזה. נו, מה אתם אומרים? ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יש הרבה מה לפרש, וזה שייך כבר לחוכמת הנסתר. זה שייך לחוכמת הנסתר. לפרש זה, כן, אז לכן, אבל אם תזכה להבין, הארץ הראשונה הנזכרת בפסוק בראשית והנזכרת בפרשת אם בחוקותיי, תדע סוד נשגב ונעלם. אז פה הוא מתכוון לאותם דברים שאמרנו בהתחלה, שהוא מתכוון לארץ הנזכרת באברהם אבינו אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, והארץ הנזכרת בפרשת אם בחוקותיי, אם בחוקותיי תלכו, זה על, הוא אמר לנו פה על עריות, תדע סוד נשגב ונעלם, ותבין השם רבותינו, בית המקדש של מעלה, מכוון בית המקדש של מטה, כבר רמזתי לך בפסוק, כי לי כל הארץ, כן. והנה הזכיר הכתוב, נענשו בעבור עריות, כן. כן, זה דברי הרמב"ן. אם כן, הרמב"ן כידוע אוהב ארץ ישראל, זה פשוט, רק מה שהוא תולד זה כאן בחוכמת הנסתר, אז זה כמובן מחזיר אותנו לפסקה השנייה בספר אורות, שבה עליו מדבר על ארץ ישראל, ומדבר על שיטתו של הרש"ר הירש, שנתם הזכרנו אותה, לא? הזכרנו אותה פעמים, בשיטתו של הרש"ר הירש, שארץ ישראל היא מקום כינוס לעם ישראל, כדי שממנו יצא לחוץ לארץ, ועיקר השפעתו של עם ישראל הוא בחוץ לארץ, בכלל לא בארץ ישראל. וכך הוא מפרש את לאורך כל הדרך בפרשנות שלו, וכותב את זה גם באגרות צפון, ומפורש, שארץ ישראל זה מכשיר כדי לארגן את העם טוב, כדי שיוכל לצאת אור לגויים, להיות או בחוץ לארץ. וזה כמובן סותר את כל דברי חז"ל, אז הרב מתייחס פה בשתי הפסקאות הראשונות, באורות הרב מתייחס לשיטתו של הרש"ר הירש, ואומר, ארץ ישראל איננה דבר חיצוני, זה התחלה ממש של הפסקה הראשונה, קניין חיצוני, ובפסקה ב', מה ששייך לרמב"ן, על ידי התרחקות מהכרת הרזים, באה ההכרה של קדושת ארץ ישראל בצורה מטושטשת. גם הרמב"ן תולה את קדושת ארץ ישראל בהכרת הרזים,
אם תדע, אין רשות לפרש בעניין הזה יותר, אם תזכה להבין, אם תזכה, כן, הוא סוד נשגב ונעלם. אז אומר הרב, מי שמתרחק מהכרת הרזים, בכלל בגרמניה, באוסטריה, שהיו מה שנקרא יקים, הם מאוד היו, התרחקו מהכרת הרזים, לא החזיקו לא מספר הזוהר, לא מה... זה, הכל זה, הם החזיקו מדברים מעשיים, ברורים וכולי, לא מדברים אחרים. אז אומר הרב, סיבה שאפשר להגיע לתפיסה, בפירוש תפיסה מעוותת כזאת, כמו שהרש הריש, שהרב באגרות קורא לו פסיע דלבר, זאת אומרת רגל אחת בחוץ, עד כדי כך הוא מכנה, יש, הוא מונה שם רשימה של ספרים שהם מחלוקות וזה, אבל כולם בתוך הקונצנזוס. הוא אומר, גם האחרון, על אגרות צפון, למרות הפסיע דלבר שלו רגל אחת בחוץ כבר, כלומר, גם באמונה. אז פה הרב מסביר על איזו התרחקות מהכרת הרזים, באה ההכרה של קדושת ארץ ישראל בצורה מטושטשת, על ידי ההתנקרות אל סוד השם, נעשות הסגולות העליונות של עומק החיים האלוקים לדברים שפלים שאינם נכנסים בעומק הנשמה. ואם כן, הגלות מוצאת היא חן מצד עצמותה. שיטתו, עיקר תפקיד עם ישראל הוא בגלות. בזמן שהייתה האמנסיפציה, לפני יותר מ-200 שנה, הוא ראה בזה, זה התחלת הגאולה. כי מה זה האמנסיפציה? הגויים הבינו שיש זכויות ליהודים, ברוב טובם הבינו שצריך לתת ליהודים גם להתנהל לפי זה, ותנו להם זכויות, ותנו להם זה. אבל הנה, זה התחלה של האידיאל של עם ישראל. סוף סוף הגויים מבינים, נוכל לחיות בחוץ לארץ, ומשם להשפיע על כל העולם כולו. כי אם נהיה בארץ ישראל, איך נשפיע על כל העולם כולו? טוב, הוא כנראה לא ידע שיש זום. היום עושים דברים בזום, משפיעים על כל העולם, וזו שאלה, כל הזה. מה? מברזיל. אפילו עד ברזיל, הזום שלנו מגיע, עד ברזיל, נכון? כולם, אז אם כן זה סותר גם את הנחת היסוד שלו, שמי שלא נמצא שם, פיזית לא יכול להשפיע. בוודאי שאפשר להשפיע הרבה על, על, על הכל, כן. טוב, אז זה ההתייחסות, כפי שאמרתי, הרמב"ן. ואחרון, הרמב"ם, ארוך מאוד, קידוש שנים ועיבור חודשים בארץ. הרמב"ם מעריך מאוד במצוות קידוש חודשים, ומתייסד על יסוד הגמרא בסוף, בסוף ברכות. גמרא מאוד מיוחדת, אם זוכרים אז זוכרים, אם לא אז אני אקרא אותה על שני תלמידי חכמים, ששיגרו אותם חכמים לחוץ לארץ, נקרא את הגמרא, נו, תמיד טוב להיזכר. אני אגיד בעל פנו, זה בסדר. יש פה ברכות. טוב, תודה. יש שייך מן סתם לעשות את זה, לא? זה, כן, זה אותו שייך לעשות את זה. נחזיר אותה למקומה, בסדר. תודה. אז יש בסוף ברכות, ממש בסמך, סמך ג' עמוד א', יש סיפור ארוך, נקרא אותו כי הוא יסוד לדברי הרמב״ם, זה הרמב״ם בעצמו מסתמך. רבי אבאו אב משתי, רבי אבאו סיפר סיפור ארוך, כשירד חנניה בן אחי רבי יהושע לגולה, היה מעבר שנים וקובע חודשים מחוץ לארץ, שיגרו אחריו שני תלמידי חכמים, רבי יוסי בן כיפר ובן בנו של זכריה בן קבוטל. כיוון שראה אותם, אמר להם, למה באתם? אמרו לו, ללמוד תורה בנו. עבדו עליו ללמוד תורה בנו, הוא היה מעבר שנים בחוץ לארץ, הוא חשב את עצמו לגדול הדור, וללמוד תורה, הכריז עליהם, אנשים הללו, גדולי הדור, הם ואבותיהם שימשו בבית המקדש, כאותה ששנים הוא זכריה בן קבוטל, אומר, הרבה פעמים קריתי לפעליו בספר דניאל. התחיל, בסדר, שיבח אותם, גדולים, הזה, התחילו מטמא, והם מתארים, הוא אוסר, והם מתירים. הכריז עליהם, אנשים הללו של שב, של תורם, אמרו לו, כבר בנית ואי אתה יכול לסתור, כבר גדרת ואי אתה יכול לפרוץ. זאת אומרת, גמרנו, נתת לנו גושפנקה, נתת לנו
הסמכת אותנו לרבנות, יש לנו סמיכה, ואתה לא יכול לשלול מאיתנו את הסמיכה הזאת. אמר להם, מפני מה אני מתאמה ואתם מתארים, אני עושה ואתם מתירים. אמרו לו מזה שאתה מעבר שנים וקובר חודשים בחוץ לארץ. אמר להם, ואלו עקיבא בן יוסף, היה מעבר שנים וקובר חודשים בחוץ לארץ, זו תקופה לא ידועה של רבי עקיבא, שכנראה, מה מסוים, נאלץ לגלות, כמובן לפני שנהרג כאחד מעשרה הוגי מלכות, נאלץ לגלות, וכנראה היה ממשיך את פעולתו גם מחוץ לארץ, ואלו עקיבא בן יוסף, היה מעבר שנים וקובר חודשים בחוץ לארץ, אמרו לו, ענך רבי עקיבא שלו הניח כמותו בארץ ישראל. אז מה עונה להם חנניה בן אחי רבי יהושע? אמר להם, אף אני לא הנחתי כמותי בארץ ישראל. אני גדול הדור, אז אני יכול כמו רבי עקיבא. אמרו לו, גדיים שהנחת נעשו תיישים בעלי קרניים. סליחה, מה אתה חושב? העולם עומד. גם בארץ ישראל יש תלמידי חכמים גדולים, ועכשיו יש שם תלמידי חכמים יותר גדולים ממך. תיישים שהנחת גדלו נעשו תיישים בעלי קרניים. והם שיקרונו אצלך וכן אמרו לנו, לכו ואמרו לו, בשמנו, אם שומע מותר, אם לאו, יהיה בנידוי. תלמיד חכם, שהוא אחד מגדולי הדור, יהיה בנידוי. ואמרו לאחרינו שבגולה, אם שומעים מותר, אם לאו, יעלו להר, אחיה ינגן, אחיה יבנה מזבח, חנניה ינגן בכינור, ויכפרו כולם, אמרו, אין להם חלק בלוקי ישראל. איזה, זאת אומרת, קידוש חודשים בחוץ לארץ, דומה לכפירה בכל התורה כולה. קידוש חודשים בחוץ לארץ. זה על סגולתה של ארץ ישראל, הכל כמובן. מיד גאו כולם בבחייה, אמרו, חס ושלום, יש לנו חלק באלוקי ישראל. וכל כך למה? משום שנאמר, כי מציון תצא תורה, הוא דבר השם ירושלים. אז זה הגמרא בברכות, גמרא, זה מסעיר לראות ככה את המעמד הזה, שהוא אוסר והם מתירים. עכשיו הגמרא שואלת, בשלמה, הוא מתאר והם מתמים לחומרה. אבל הוא מתמא והם מתארים, איך הם עשו את זה? איך יאבי, אתה נחכם שתימא, אין חברו ראשי לתאר, השר, אין חברו ראשי להתיר, אז איך הם התירו איסורים? כסברי, כאיך ידלו, מי גררו באתרי? אז הם כל הזמן סתרו את דבריו, רק כדי שלא יגררו כמו אחריו, כדי להבין שכאילו אפשר לעבר שנים בחוץ לארץ. אז רק נזכיר לעצמנו, כידוע, יש דברי תורה על פרשיות שבוע, של הרבי הקודם של חב"ד, לא הרבי הזה, אז כמדומני שזה בפרשת ראה, שם הוא מדבר ואומר שארץ ישראל היא בעצם עניין רוחני. כל יהודי שנמצא בחוץ לארץ ומקיים מצוות, שם ארץ ישראל. זאת אומרת, אתה לא צריך לבית לבוא לארץ, אתה יכול להיות בברוקלין, ב-770, ופה זה ארץ ישראל, כי יש הרבה יהודים וקהילות. לכן עד היום השיטה של חב"ד, שיטה שונה לגמרי. למדנו פה, למדנו עכשיו קצת סימן שין כפתת. לא הרחבתי יותר בעניין, אבל... אין מצווה לדור בארץ ישראל. אין מצווה לעלות לארץ. כל הגמרא בכתובות על רבי זיירה ורבי יהודה וכל זה. אין מצווה, כי יש את שלושת השבועות, אז אין מצווה בזמן הזה. אז למה בכל זאת, כן, תמיכה בישיבת ארץ ישראל, קודם כל לא בישוב, אין עלייה. כשחתן צריך לנסוע לפני החתונה, לאן הוא נוסע? 770, אפילו בכפר חב"ד יש חיקוי ל-770, אבל הוא לא נוסע לשם. כי שם זה ארץ ישראל, ב-770 זה ארץ ישראל. אז מה פה בארץ ישראל? אז למה פה מותר וצריך ללכת לצבא והכל? מדין פיקוח נפש, עיר הסמוכה לספר, שין כפתת. זאת אומרת, במקום לראות את קדושת ארץ ישראל, במצב הזה אין הבדל בין ארץ ישראל לבין חוץ לארץ. כל מקום שיש יהודי, שם ארץ ישראל. אז בארץ ישראל יש ריכוז יהודים, וב-770 יש ריכוז יהודים. כמו ששם אפשר מצווה לחיות, גם ארץ ישראל מצווה לחיות, כי... יש ריכוז יהודי ומצווה להגן, יש גויים מתנכלים, מדין לקחת את הכל, לגמד אותו לפרטיות. עד מתי? עד בו משיח צדקנו. מה, אין משיח צדקנו? לא, נו, איך הגדרה? זה הכל רשת שלמה. איך הגדרה של חב"ד? סוף הגלות. סוף הגלות, זה הגדרה של חב"ד. זה לא גאולה.
אין גאולה, אין מלחמה ותנאמה התחלת את הגאולה, זוכרים את הגמרא במגילה? מלחמות נמי התחלת את הגאולה, אז אין את הגמרא הזאת, אין, הכל אין. אנחנו בסוף הגלות, סוף, מאוד מאוד סוף, ואוטוטו, זה שיטה שלמה שרואים איך שהיא מחוברת ממש אחוזה זו בזו, שיטה שלמה ש, כמו שאני אומר תמיד, לצערי, היא מי מבוסס על המקורות, אנחנו מבוססים על המקורות. מי אומר סברות, כל האחרים אומרים סברות. זה נחמד להגיד סברות, אבל זה לא, זה לא, זה לא תופס. מקום שיש לך מקראות מפורשים, דברי חז"ל מפורשים, הכל כתוב, מה יש לידי? אז טוב, בסדר, הרבה סבירות. טוב, אז לשם זה נראה ככה בחטף עוד את הרמב״ם, כן. המצווה קנ"ג, שציוונו לקדש חודשים, לקדש חודשים ולחדש חודשים ושנים. וזו מצוות קידוש החודש, והוא אומר, יתעלה החודש הזה בראש חודשים. והפירוש, כן, אז מה זה, אבל, באמצע עמוד, אבל מצווה זו לא יעשה אותה לעולם זולת בית דין הגדול לבד, ובארץ ישראל לבד, ולכן בטלה הראייה אצלנו היום בהיעדר בית דין הגדול, כמו שבטלה קרבת הקורבנות בהיעדר המקדש. ובזה יצאו המינים הנקראים בברכן קראים, הוא שורש גדול, כן. ודע, אני קורא באותה עמודה, שהחשבון הזה שנמנה אותו היום ונדע בו ראשי חודשים המועדים, אי אפשר לעשותו אלא בארץ ישראל בלבד. הרמב״ם אומר, היום אנחנו מקדשים לא לפי הראייה, לפי מה כן מקדשים? לפי החשבון. אומר הרמב״ם, אם החשבון הזה לא היה נעשה בארץ ישראל, לא היה תוקף לשום חג היום בשום מקום. ודע, החשבון שנמנה אותו היום ונדע בו ראשי חודשים והמועדים, אי אפשר לעשותו אלא בארץ ישראל לבד, אלא בעת הצורך ובהיעדר החכמים בארץ ישראל, אז אפשר לבית דין הסמוך בארץ ישראל, שיעבר השנים דיבור חודשים בחוץ לארץ, כמו שעשה רבי עקיבא, כמו שהתברר בתלמוד. וזה קושי גדול וחזק. אדם שלא מבין את זה, אומר רבי, קושי גדול, והידוע תמיד שבית דין ארץ ישראל, וכאן שורש גדול מאוד, זה ממש סוף העמודה, שורש גדול מאוד בשורשי האמונה, לא ידאב, לא יתבנה מקומו, אלא מי שדעתו עמוקה. וזה, שהיותנו היום בחוץ לארץ, מונים ממלכת העיבור שבידינו, ואומרים שזה היום ראש חודש, זה היום יום טוב, לא מפני חשבוננו נקבעהו יום טוב בשום פנים, אלא מפני שבית דין הגדול שבארץ ישראל, כבר קבעו זה היום ראש חודש או יום טוב, ומפני אומרם שזה היום ראש חודש או יום טוב, יהיה ראש חודש או יום טוב, מה שהייתה פעולתם זאת, אלה, יש פה איזה חיסרון, מי שהקליט את זה, לא הקליט את זה, נכון? אלה מועדי השם, כן, כמו שבפירוש, זאת אומרת, זה, יש פה איזה, כן, מה שהייתה פעולתם זאת בשוגג או במזיד, כתוב אתם אפילו שוגים, אתם אפילו מתאים, כן. כלומר, הנה, שעומדנו, אפילו שוגגים, אפילו אנוסים, אפילו מותים, כמו שבאתנו הקבלה, ואנחנו אמנם נחשב היום, כדי שנדע היום שקבעו הם, רצה לומר בני ארץ ישראל, בראש חודש, כי במלאכה הזאת בעצמם עולים וקובעים היום, לא בראייה, ועל קביעתם נסמוך ולא על חשבוננו, ועל חשבוננו לגילוי מילתא, ואבן זה מאוד טוב. זה שיטת הרמב״ם. אז מה אומר לנו הרמב״ם? הרמב״ם קצת, קצת עוקץ אותו, כי הרמב״ם אומר שזה, זה שורש גדול משורשי האמונה, לא ידעהו ולא יתבננו במקומו, אלא מי שדעתו עמוקה. אז אומר הרמב״ן, טוב, כנראה שלפי הרמב״ם דעתי מאוד מאוד לא עמוקה. כי הרמב״ם אומר שרק מי, רק החכמים יכולים להבין את זה. אבל מי שלא דעתו עמוקה, אומר הרמב״ן, ואני לא מבין, אז לכן דעתי לא עמוקה. עוקץ את הרמב״ם, איך אתה יכול להגיד דעתי על זה. אבל מה אומר פה הרמב״ם? הרמב״ם אומר, עיקר הקביעות של החודשים, זה חידוש גדול של הרמב״ם. הרמב״ם אומר, בית הדין הגדול ישב וקידש את כל החודשים. איך הוא קידש? הוא לא פירט את כל החודשים. אז אמרנו, בטור, יש לוחות של הטור שאפשר בדקה לראות את כל הלוחות, לעוד כמה נשאר עוד כמה מאות שנים קדימה, על כמעט עוד כ-200 שנה, יש לנו כן, בערך עוד 200 שנה ללוחות של הטור שרואים קדימה. אבל הם לא עשו לוחות, אלא הם קבעו כללים. ולפי הכללים, אנחנו יודעים מתי יחל כל זה. אלא מה?
הם אמרו לנו, תחשבו לפי הכללים, וביום שאתם מקדשים אותו, זה היום שאנחנו קידשנו אותו, לפני 1,900-2,000 שנה. אומר הרמב״ם, אבל אם לא היו מקדשים, לא היה בכוחנו לקדש לו דבר, כי אנחנו בחוץ לארץ, ובחוץ לארץ אי אפשר לקדש את החודש. ואני אוסיף לך ביאור, אילו אפשר דרך משל שבני ארץ ישראל יעדרו מארץ ישראל, חלילה מה לעשות זאת, כי הוא יבטיח שלא ימחה אותה תאומה, ולא יהיה שם בית דין, ולא יהיה בחוץ לארץ בית דין שנסמך בארץ, הנה חשבוננו, זה לא יהודנו, אז כלום בשום פנים, כפי שאין לנו רשות שנחשב בחוץ לארץ. זאת אומרת, מה הוא אומר פה? זה משפט מסובך קצת. אם לא יהודים, חלק מבין, אבל הייתה תקופה שלא היו יהודים בארץ ישראל, אז מה הרמב"ם אומר, אם לא יהודים בארץ ישראל, אז כל החשבון הזה, הוא מתכוון, אם לא שבית הדין הגדול היה מקדש את כל החודשים והחגים קדימה, בית הדין שבארץ ישראל, לא היה לנו היום לא ראש חודש, לא חג, שבתות כן, כי שבת קביעה וקיימה, אבל לא חגים, לא ראשי חודשים, לא ראש השנה, לא כיפור, לא היה את החגים האלה, כי אי אפשר לנו בחוץ לארץ לקדש חודשים ולקבוע שנים לקדש חודשים. אין לנו רשות שנחשב בחוץ לארץ ונעבר שנים כמו שבאנו. כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים, כן. אז על זה אומר רמב"ן, כשיתבונן מי שיש לו שכל שלם לשנות את התלמוד בכוונה הזאת, יתבהר לנו כל מה שאמרנו. אז על זה הרמב"ן אומר, אז כנראה שלי אין שכל שלם. זה לא זכרתי על מה בדיוק קרה. כן, כן, בהשגות הרמב"ן. הנה, באור רמזים מכתב, כן. חודשי השנה, זה כבר השלמה לקידוש החודש. זאת אומרת, שקידוש החודש זה כוח מיוחד. אז רק להבהיר, כל הראשונים, הפוסקים, מזכירים את הירושלמי. מה כתוב בירושלמי? על כוח בית דין. כתוב שאם אדם בא על בתולה, ונשרו בתוליה, אז אם היא הייתה מעל גיל 3, היא נשארת לא בתולה כבר עד החתונה, עד הזה. אבל אם הוא בא על ילדה פחות מגיל 3, שאתה מזעזע, אדם שבא על ילדה קטנה פחות מגיל 3, ונפגמו בתוליה, בתוליה חוזרים. אומר ירושלמי, מה יקרה? אם בחודש אדר הוא בא עליה, בחודש אדר, כבר היא הייתה בת 3 בחודש אדר, אבל בחודש אדר עיברו חכמים את השנה ועשו אדר ב', ואז התברר שהיא הופכת להיות בת 3 באדר ב', זאת אומרת, זה מאריך בחודש, אז היא הייתה פחות מבת 3. אז אומר ירושלמי, בתולי החוזרים. זאת אומרת, אם לא היו מעברים, לא היו בתולי החוזרים. אם מעברים, בתולי החוזרים, אז מדוע? כי כוח בית דין יפה. כל הראשונים מזכירים את זה, אזכור של כוח בית דין, כוח בית דין, כוח לפסוק, ואם בית דין עיברו, אז עכשיו היא עדיין לא הייתה בת 3. למרות שבשעת הביאה, זה לא נשתנה כאילו שום דבר, רק הזמן. שזה כוח בית דין, אז כוח בית דין לעבר שנים, כוח בית דין לקבוע חודשים, וכמובן על פי הפסוק, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, אשר ישמעו את כל הזה, ואמרו רק מחר מהגוי הגדול הזה, ובאמת עם ישראל היה ידוע כל השנים בידיעת התכונה, הרמב״ם, היה אסטרונום גדול, הרמב"ן היה אסטרונום גדול, כל גדולי ישראל היו מאוד מאוד התעסקו באסטרונומיה, כי זה היה חלק בלתי נפרד מקידוש החודש ומהידיעות, כן, וזה סגולה לארץ ישראל. אז מה למדנו בעצם היום על קדושת ארץ ישראל? טוב, ואשרינו שהיום אנחנו בארץ ישראל חיים, קיימים, נושמים, אוכלים, איזה כיף שאנחנו בארץ ישראל. רק, אז חסר לנו בית המקדש. שלושת השבועות, ראש חודש אב, חסר לנו. עדיין לא השלמנו את השיבה הזאת לארץ ישראל. אנחנו בשלבים מתקדמים מאוד. בית המקדש, למדנו את הגרה וכל התור, וזה למדנו. משיח בן יוסף, משיח בן דוד. מי בונה את המקדש? רמב״ם. המלך המשיח עתיד לעמוד, להחזיר מלכות דוד ליושנה, הממשלה הראשונה. הוא בונה מקדש, הוא מקבץ נזכי ישראל, זוכרים או לא זוכרים, חברים? כן? בטח שתגידו לי כן, אני יודע, מה? טוב, ומצוות... מה? משיח בן דוד, זה כתוב ברמב"ם, משיח בן דוד, נכון. מלך המשיח, בעמוד 39, כן. המלך המשיח עתיד לעמוד להחזיר מלכות דוד לירושלים, הממשלה הראשונה,
הוא בונה מקדש ומקבץ נתחי ישראל. אז מי יבנה את בית המקדש? משיח בן דוד. ואיפה אנחנו היום? משיח בן יוסף. כמה? עד ה-999, עד פתח תקווה, 999, עד הזה צריכים להגיע למשיח בן יוסף. וכשישלם, הקטון יהיה לאלף, הצעיר לגוי עצור, הקטון, משיח בן יוסף יהיה לאלף, למשיח בן דוד, אני השם ביתך, שאנחנו נמצאים פה בארץ, ברוך השם, שמחים וטובים ומתגעגעים ושואפים לבניין בית הבחירה, וזאת השם שיושלם באלף, האלף ישלים את בניין בית הבחירה. נו, בעזרת השם, בימים טרופים האלה, לעשות לחיים, לחיי בניין בית המקדש, לחיי הגאולה שלמה בעם ישראל, בעזרת השם.